מה שלומך, גבירתי? מצוין. לאן את? מכבי. המשך יום טוב. מה שלומך? אתה רק שומר על ההנחיות שעולים איתך לשים מסכה והנושאים? המשך יום טוב. למה אתה בלי מסכה? יש לך מסכה? כן, עכשיו אני שכחתי. אני אביא לך מסכה, תמתין פה רגע, בסדר? אני אביא לך מסכה. אדוני, קודם כל תשים את זה על פניך, לעטות את זה על האף ועל הפה. רק רגע, אני רוצה שתזדהה מולי בבקשה. ישלח לך דוח בדואר, עלי עטיית מסכה. תשתדל לעטות אותה על האף ועל הפה, כל עוד אתה במרחב הציבורי הולך וזה, בסדר? זה חשוב לך, לסביבה, לכולנו. המשך יום טוב, אדוני. איפה הוא? למה ברחתי כל יום דוח? הנה המסכה. למה אתה מגיע למצב שאתה בורח לשוטר? כל יום דוח, למה כל יום דוח? אני שמתי את המסכה, לא עשיתי כלום. למה אתה אומר שאתה מקבל כל יום דוח? כי אתה לא שם מסכה, נכון? אנחנו ממרץ ככה צריכים לשים המסכה. הנה המסכה. כשראית אותי שמת. אז ישלח לך בדואר, אוקיי? למה תשלחי לי בדואר? ישלח לך בדואר רשום. המשך יום טוב, אדוני. מה שלומך? הכל בסדר? יש לך מסכה? כן. איפה היא? תשים אותה בבקשה. תשים את המסכה. זה לא לבד, יש איתך עוד עובדים, זה רחוב עומק קהל, בבקשה לשים לב, לעטות המסכה, ישלח לך דוח בדואר רשום, בסדר? בגין עטיית מסכה, על אף ועל הפה, ככה. תראה איך שלי? בסדר? ככה זה אמור להיראות, ככה זה מונע הכול. בסדר. המשך יום טוב.